על אינטרס, שנייה, שנייה, פה מדובר, מה יעשה בן אדם שמגלה שהוא מעדיף שהתשובה תהיה ככה ולא אחרת. זה לא עליו. אבל זה בעצם גם עונה לשאלה, מה שכתוב פה זה גם עונה לשאלה, מה יעשה בן אדם שמגלה שיש לו אינטרס לחפש את האמת. נכון. שיש לו אינטרס שמניע אותו לחפש את האמת, זה אותו, אותו דבר. נכון, כי עכשיו הסברנו שעדיין... למה זה אותו דבר? כי זה רק לבושים שונים של אותו דבר. יש תהליך של חיפוש אמת. ומעורב בשקר, או שמעורב בשקר וזה שאתה מעדיף את זה מאשר את זה, או שמעורב בשקר ברצון שלך לחפש ואתה לא באמת רוצה לחפש. ופה מדובר איך לזכך את השקר שמעורב בתהליך חיפוש האמת. עכשיו פה זה מולבש על איך לזכך את האמת, איך לזכך את, איך לזכך את עצמך ולהשתחרר מהרצון שהאמת תהיה כזה או אחרת. אבל מה שזה עובד לזה, זה גם עובד לכל שאר הדברים. מה שאתה אומר בעצם, שנשאר ונשאר ונשאר, וזה לא משנה בסוף כמה נשאר, ברגע שתגיע ל-50-50, אתה תמצא את התשובה. מה זה 50-50? ברגע שבאמת תרצי, תקבלי. והתרצי זה הוויכוח האמיתי של ה-50-50. תמשיכי. והתשובה היא? והתשובה היא, כי האמת היא הפתרון הטוב ביותר בעולם. שמעתם? אם יש לך שאלה, ואתה לא יודע מה התשובה, האמת זה התשובה. האמת היא הפתרון הטוב ביותר בעולם, ו... וההבנה של האדם שהוא משוחד היא עצמה דרך לפתרון, ככך שהאדם משוחד. אז מה, אתה בעצם... רגע, חכה! ועל האדם להתבונן היטב ולראות בדיוק במה בדיוק הוא משוחד. פר בדיוק הוא מעדיף שהאמת יצא, ולמה הוא מעדיף שהאמת יצא כך ולא אחר. זאת אומרת... אם בן אדם מחפש את האמת והוא מגלה בתוכו שהוא מעדיף שהאמת תהיה כך או אחרת, או אם הוא מחפש את האמת והוא מגלה שיש לו אינטרס לחפש את האמת, שאתה לא באמת מחפש את האמת, מה הפתרון לכך? הפתרון הוא האמת. מה זאת אומרת האמת? תגיד את האמת. אל תגיד אני מחפש את האמת, תגיד אני מחפש את האמת ויש לי אינטרס. תגיד את האמת, זה הכל. תגיד נכון, אני לא מחפש רק את האמת, אני מחפש את האמת בלי אינטרס, כי אני חושב שזה הוביל אותי להשגת האחדות. תגיד את האמת. ומה כתוב? התהליך הזה הוא זה שהיא גם מזכך את זה? זה עצמו הזיכוך, להגיד את האמת. הבן אדם קשה לו להגיד שהוא לא מחפש, זה רק את האמת. תגיד את האמת, האמת היא שאתה משוחד. תגיד את האמת, תגיד שאתה משוחד. ההבנה של האדם שהוא משוחד, היא עצמה הדרך לפתרון, היא עצמה הדרך לפתרון לכך שאתה משוחד. תגיד את האמת. האמת היא שאני מברר את האמת, והאמת היא שאני מאוד מעדיף לגלות שאלוהים הוא טוב יותר מאשר הוא רע. אני רוצה שואל מה תכלית החיים, ואני מעדיף לגלות שיש תכלית. תגיד את האמת. רגע. קודם תתבונן ותבדוק במה אתה משוחד. אבל במה אני משוחד? אני אומר לך משהו, תקשיבו, כל משפט פה, כל רעיון, זה דבר שלם. אנחנו יכולים עכשיו לקחת את מה זה במה אתה משוחד. כאילו, כל רעיון פה זה אפשר להרחיב עליו המון. וכל רעיון יש הכל. כן, כי בסוף זה מגיע לשורש, אבל כאילו כל רעיון פה יש לו משמעות גדולה. כשאתה מחפש, תבדוק במה אתה משוחד. נגיד שאתה מברר את משהו, ומה אני מעדיפה יותר לגלות? ולמה אני מעדיפה לגלות שהאמת ככה? ומה אני מעדיפה שהתשובה תהיה? זה שרציתי אמר לך, זה גורר שאלה. ברגע שאתה מזה את השוחד, אוקיי, למה אני מעדיף ככה וככה? אין דרך, דרך צהר. אין, יש.